כולם רואים. איפה מאיר? רגע, מאיר, תכף יבוא, הוא הלך לפתוח את המחשב השני. רגע, איפה אודי? איזה מאיר? יש עוד מאיר. אבל, אנחנו לא נתחיל הסקרה בלי השניים שקרואים על שם. אין לנו סודות. וואי, איך יהיה לכין פופקורן אני רואה. אני עושה ברכות. איפה הברכות שלו? איפה דביר? נכון, איפה דביר? לילך אני רואה. לילך! רעות. רגע, יואל, מי זה פה למטה? פעמיים עשית, יואל? ערב טוב לכולם, חברים, יש לנו מה... מי לא נכנס עוד? היי, מאיר. נכנס את כולם לאט לאט, בינתיים. מהי מאיר שלנו? מהי מאיר? איפה הדס? תראה. סופי מה, איפה? איפה? לא מרגישים לי שם. וואי, איפה? מה סבא? Join which computer are you on? רגע, רגע, הוא מסדר את המחשב השני לסבתא. אלינה, רואים? עכשיו פתחת לסבתא, רואים. ראיתי! היי, אוש! כולם לא עושה כאן. אפשר להתחיל, מאיר יצטרף. מאיר, רק אתה על החסר. טוב, תתחיל. דביר. דביר פה, מאיר יגיע עוד רגע. איפה אודי? פה. טוב שאת יודעת שיש לך. יאללה, אנחנו מתחילים, יאללה. יאללה. יואל, איפה אומר שלך?
משהו עליי. אלעד, הזקן עולם אותך. יואל מגרד, אה? עוד כמה שעות. אני פמיליה, פמיליה. אודי? יאללה. טוב, אנחנו רוצים להתחיל. יאללה, מתחילים. מה אתה עושה? לא לגעת עכשיו. תגיד משהו, תשמע אותה, לא יודע. לא שומעים אותה. טוב, יאללה, אנחנו רוצים להתחיל, מי שנכבד את מי שהגיע בזמן. ומי שלא יצטרף אלינו, אחר כך אנחנו נקליט לו את זה עכשיו, זה מוקלט. ההזכרה מוקלטת, ו... נכון, יואל? מה אתה רואה? אני מקווה. מוקלט. שומעים. יואל, במקום שנראה את הידיים שלך, אולי נראה את הפנים שלך. בוא. תכניס את הידיים לכיסים. עדיין הראש... יופי. ומה... הכל בלחץ, רגע. אני רואה שאתה דילי. לא, יואל, אי אפשר להוריד את הדמות. לא. מאיר, שומעים עכשיו? מאיר, שומעים פעמיים, תצא מיוט כלשהו. תוציא. לא. כן, שומעים. טוב, אפשר להתחיל? כן. מי מתחיל? צבא אברהם? צבא אברהם? שירה, לתכניסי את יחיל, בבקשה. דה, קח את ה... תתחיל אותך, אודי, קודם. עד שיעזים את הטיפה שלי. טוב. טוב, אני אגיד לכם מה ש... בסדר, בסדר. מה שאמרנו הערב בקהילה שלנו, שכתוב שתלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה. ובגלל זה הם מתו בין פסח לעצרת. זה לא נוח לי שזה זה, תשאלי אותי, בסדר? בין פסח לעצרת הם מתו תלמידי רבי עקיבא. ומה שחז"ל כתבו זה שהם לא נהגו כבוד זה בזה. לא נהגו כבוד זה בזה. אתם יודעים מה הגימטריה של כבוד? נו, מה גימטריה של כבוד? 32. 32, או. יפה. לא, יותר. יופי, אז חז"ל אומרים, המהר"ל מפראג אומר, ש-32 ימים מתו אלו שלא נהגו כבוד זה בזה. וביום למד ג' בעומר, אז פסקו. מה זה העניין של הכבוד? ומה זה קשור ל-32? ללב. אז הכבוד זה היחס שאדם נותן לכל אחד. כאשר אדם מתייחס למישהו בצורה מכובדת, הכוונה היא שהוא נותן לו מקום, והוא נותן לו שליחות, זאת אומרת, יש סיבה שהוא קיים. וכאשר אדם לא נוהג כבוד אחד בשני, זאת אומרת שהוא אומר, אין לך בכלל זכות קיום, אין לך מה לעשות. זה עניין שלא נוהגים כבוד זה בזה. הכבוד זה עיקר החיים. כאשר הבריות, בני אדם, נוהגים כבוד אחד עם השני, אז זה המשמעות של החיים, שלכל אחד יש לו חיים, ולכל אחד יש לו משמעות. אז דווקא בתקופה הזאת, בזמן שבין פסח, יציאת מצרים, למתן תורה, שזה קבלת התורה, זה זמן שהיה צריך להיות עוד יותר כבוד. פה נבנה הערך של כל בריאה ובריאה מכל עם ישראל, מיציאת מצרים, שנהיינו עם, עד מתן תורה, שקיבלנו את התוכן של
האומה שלנו, את התוכן של החיים שלנו, ולצערנו, תלמידי רבי עקיבא, שגם שהיו תלמידי חכמים גדולים, נכשלו בדבר הזה. לנו קשה להבין את זה אולי, אבל יש פעמים שאנחנו יכולים להבין כיצד אחד לא נוהג כבוד בשני, וזה הזמן שאנחנו מתקנים את את הדבר הזה, את היחס הזה, ויוצרים כבוד בין אחד לשני, בין אדם לשני. אני לא צריך להגיד, אני אומר מן הסתם, סבא מאיר היה נוהג כבוד בכל אדם ואדם. לכל אחד הוא נתן את המקום שלו, לכל אחד היה את הערך שלו, את המשמעות שלו, והיום אנחנו נבקש, ובשביל זה גם יצרנו את הכלי הזה, שבהזכרה הזאת נוכל לבקש מכל אחד מהילדים של סבא מאיר, סבא אברהם וסבתא לאה, וגם דודה רינה וסבא מנדי, שיספרו לנו על הדברים שהם זוכרים מסבא מאיר. אני מתאר לעצמי שגם הנכדים לא כולם זוכרים, אז בטח גם הנינים לא כולם זוכרים, ואנחנו ניתן להם את רשות הדיבור. אם הם מתקשים, וכידוע, סבא מאיר וסבתא לאה לא היו מהדברנים הגדולים. וגם הילדים שלהם, בדרך... עד היום. עד היום. כשמבקשים הילדים שלהם, מדוד אברהם, מסבא אברהם וסבתא לאה לדבר, אז הם אומרים, אנחנו לא יודעים לדבר. יש לי, אני מכיר כמה כאלה. אז אנחנו נראיין אותם בצורה הזאת, ונעזור להם עם שאלות, לענות לנו תשובות לשאלות, וזה, תאמינו לי, יעזור להוציא הרבה דברים נפלאים. היתרון של הזום, שאפשר להשתיק את כל הכיתה בלחיצת כפתור אחד. אם היינו יושבים עכשיו ביחד באותו חדר, כולם היו מקשקשים, וככה אפשר להשתיק את כולם. אז עוד רגע יואל גם משתיק אותי, ואנחנו נשמע בבקשה את הסיפורים של סבא אברהם וסבתא לאה. עוד מעט תהיה, גם נעשה הפסקה באמצע, לראות מצגת של תמונות יפה שטליה עשתה לכבודנו. אז בכבוד, אולי אלעד יראיין את סבא אברהם? נו, נו, אלעד, יאללה, בכבוד, אני משתיק את עצמי. סבא אברהם עם המשקפת שמש, אנחנו לא מזהים אותו. הוא סמוי. הנה, סבא אברהם רוצה לדבר. מי המראיין? טוב, נתחיל מזה שסבא אברהם עלה לארץ בשנים מוקדמות יותר, לפני המלחמה. האח שלו הגדול הצליח להוציא אותו משם, והביא אותו לארץ במסווה של איש נשוי. למי שלא יודע, נישואים פיקטיביים היו לסבא כשהוא עלה להנה לארץ. יש אפילו תעודת נישואים, משמורה. אחר כך הוא הגיע לארץ, והוא היה איש מקצוע, חשמל, טורבינות וגנרטורים, זה מה שהוא למד. הוא ידע, ופה לא היה מה לעשות עם זה. אגב, במאמר מוסגר, אני זוכר שבאחת השנים, מאז כשהיינו קטנים, הוא קיבל חודש בכפר הנוער בן שמק, כי שם היה גנרטור ענק, והוא ידע, הוא, זה שהכיר אותו משם, ידע שהוא יודע להתעסק עם זה, אז קראו לו לשם לחודש. הסיפור של אוכל, הוא לא אכל שם וכל הדברים האלה, אבל זה במאמר מוסגר. ואז הבעל של הבת סודה שלי, בעלה, הרב יצחק גרינברג, אמר לסבא, בוא נשאל את החזון איש בבני ברק, נראה מה הוא אומר. חיפשו עבודה, הוא עבד הפרדסים עם ערבים, הוא היה עבודה. הלכו אל החזון איש, והחזון איש אומר לו, די, וזו הלשון הוא אומר לו, אתה, הרב דוד סלומון, הולך להקים ישיבה במושב כפר אברהם, אז היה מושב כפר אברהם. ואתה תהיה הטבח שלו. סבא, פתח את העיניים, הוא בן של רב גדול, בחיים שלו לא שמע מה זה פרודוקטי, נדבח, אני לא יודע, הוא סיפר לי את זה בעצמו, הסבא. והחזון איש אמר לו, אתה תלך ותצליח. ל-40 שנה הוא הצליח. יש עדויות שהוא הצליח שם מאוד מאוד. הרבה אנשים מכאן לצפון אכלו אצלו. כן, הרבה שכנים שלו שלמדו אכלו שם אצלו.
הוא סיפר גם שהיה להם ליל סדר בליטא, שהם ישבו כל הלילה עם הסבא, אבא שלו וכל האחים, ועד שבאו פתאום ואמרו להם, מה לא, תפסיקו את הסדר כבר בוקר, הם לא שמו לב. זה סבא סיפר לי. עכשיו, מאיר שלנו, שיהיה בריא, מאיר שלי, גילה משהו, ויכול להיות שמחר אנחנו נחפש את זה. בבית העלמין סגולה, קבורה אישה בשם חיה דרושקביץ. ובמסווה, יכול להיות שזה אחת האחיות שלו, שאנחנו לא בטוחים. יכול להיות שזה אחת האחיות, שניצלה ולא ידענו. אז מחר אנחנו אחרי בית העלמין נלך לחפש אותה. זהו. מה שתגיד? אבל הייתה לו אחות בשם חיה? אני לא זוכר, יכול להיות שזה אשתו של אחיו. אני לא יודע, חיה דרושקביץ. אבל כשתמצא אותה, מה תשאל אותה? אני רוצה להבין. רמיק, הכי פשוט זה לשאול את נחמה צ'יקנובסקי, שהיא יודעת. היא לא יודעת. מאיר שאל אותה, היא לא יודעת. אבל תראי, אם אפשר למצוא את המצבה, בטח כתוב מי ההורים שלה. לא בטוח. אולי כן, בואו נראה. אולי כן, אולי לא. אני יודעת. טוב, זה משהו אחר, זה לא קשור לסבא. איך אתה מחפש בבית העלמין? למצוא אותה במחר, אחרי זה ולהמשיך ולשאול אותה. מתחיל. חיה או קבועה? יואל, איך אתה על מיוט וגם מדבר? אני רוצה להבין. יואל, אבל לא אותה לחפש את הצאצאים שלה. זה ברור. רגע, אני רוצה לשאול, אני רוצה לשאול משהו. יותר נכון, להציע. לו יכולנו לשאול את סבא מאיר שאלה. עכשיו, אז כל משפחה או כל אחד מהנכדים יגיד מה הוא היה שואל. ואני אתחיל, ברשותכם. בכל זאת, סתם. רק אחרי שסבא נפטר, איכשהו שמעתנו שהוא היה בתפקיד של מלווה שיירות לירושלים, וגפיר, זאת אומרת, איש קשר במחנה אתלית, אז בוא נגיד שהיום הייתי רוצה לשבת עם סבא על כוס קפה, ולשמוע ממנו סיפורים על רוח התקופה, ועל הימים המיוחדים האלו, אז זה מה שאני הייתי רוצה לשאול אותו, ולשמוע ממנו. גם על זה יש לנו מה לספר, ספרי את זה את מה. בשבעה שישבנו, הגיע מישהו שראה את המודעה בצופה שהוא נפטר. ואז הוא סיפר שהוא היה איתו יחד באתלית גפיר, ואז הוא סיפר שהם היו שם אנשים במחנה מעצר שם באתלית, שקיבלו חבילות מאמריקה. אבל אז אלה ששמרו עליהם, היהודים שבתוכם, גם כן היו לוקחים את זה לעצמם. והוא וסבא שלך שמרו שהחבלות האלה הגיעו ליעדם. זה היה אחד הדברים. אחד אני זוכר גם שסיפר שהוא פעם נסע במונית, והיו ערבים במונית, והיו שם שתי בחורות. והוא היה צריך לרדת, והוא לא ירד עד שהערבים האלה לא ירדו מהמונית, כדי שלא ישאיר אותם לבד איתם. הנה, זה סיפורים שאני שמע פעם ראשונה, לפחות. באמת? אני זוכר, כן. הוא סיפר את זה. לא, בסדר. אלעד, אבל אם כבר תספר, גם אני לא ידעתי שהוא ליווה שיירות והיה באתלית, אז תספרו את הכל. גם הוא נלחם בתל לינקווינסקי, הוא קרא לתל השומר תל לינקווינסקי. נכון. במה? זה קרוב לתל השומר פעם. עוד שאלה שהייתי רוצה לשאול, את סבא, זה לגבי המאה דונם באזור הרצליה. איפה הם? לא הרצליה, במסחה שם. ראש העין או... ראש העין. מה נעשה בראש העין? הרצליה. לא, רמי, כנראה בביטוח. רק שיגיד איפה, לא משנה איפה, רק שיגיד. איפה מאיר, שיבוא להגיד לנו תשובות? אין לו תשובות, לא נושא על זה. אבל איפה הוא? מאיר, חפש תשובות, תקבל דונם. עליי דונם. אמא, אולי יש לו תשובות והוא שומר אותן לעצמו? אולי. זה לא זמן, הלוואי. אבל שיהיה תשובות. אבל בקטע, על הקטע של הטוב לב שלו, יש לנו שני דברים לספר. אחד זה חוויה אישית שלי, ואחד משהו שהוא אמר שמצא פעם סוודר. הוא עמד באותו מקום של המציאה, וחיכה עד שתבוא אותה אחת שתבוא אותו. הוא יותר מעצמו שהיא בטח תחפש באותו מקום שהיא הייתה במקומות האלה. ואני אמרתי, בסוף שאני סיפרתי לכם, אני שבעה שבועות שכחתי בבית החולים, בחורף, כל יום שישי, כמו שעון שוויצרי בשעה 8, הייתי יוצאת למסדרון,
הוא היה מגיע עם המעיל הדובון הזה הגדול שלו, הלך ברגל הביתה בית חולים השרון, עם הפסידה והקומפות, תביא לי כי ידע שבערב הזה אף פעם. ממש, האחיות כבר היו אומרים לי, השעה 8, הייתי יוצאת למסדרון, הייתי פוגשת אותו. 7 שבתות תמימות. רגע, אלה, תספר קצת על השערות ועל על אטלית, אם אתה יודע. על אטלית אני יכול להוסיף לך עוד משהו. חוץ מאותו יהודי, בא איזשהו רב, שם היינו בשבעה, שהוא גם כן שעור, הוא רב בבית כנסת הגדול, בפתח תקווה מודה, משהו, והוא בא, הוא בא אלינו, הוא בחר, יש שני סיפורים יש לי, הוא בחר, הוא אמר, שסבא הציל אותו ואת אימא שלו, שהם היו באטלית, כמעט והתנקל להם שם מישהו מהאנטישמים, מהגויים האנגלים, והוא הציל אותו, הוא ממש בחירוף נפש. סיפור נוסף שישבנו שבעה, וזה בטח לה יודעת, שנכנסה אישה מבוגרת ובכתה. למה את בוכה? אין מי שיעזור לי. 17 שנה היה בן אדם עוזר לי, והוא איננו יותר. הסתבר שהייתה מנקה בבית ספר נר הציון, והיא, את כל הסקים שהיא הייתה מנקה, הסקים מהניילון שממלא בהשפעה, הייתה שמה בצד, והוא היה לוקח את זה בשקל. אנחנו בחיים לא ראינו מתי ואיפה לקח את זה לפח השפעה יותר מרוחק. סחב לה את כל הפחים 17 שנה, אנחנו לא ידענו. היא סיפרה לנו את זה באוזניים שלנו. אני חושב שלאה זוכרת את זה. אני היום אמרתי לשירה שהיה לו אופניים שהוא אף פעם לא רחב עליהם. הוא תמיד הלך איתה, הלך עד השוק, מהשוק הלך לשעריה, הייתה שאיסה סקנה, סחבתי לה את הסלים, משעריה הלך עד לפה, ככה הוא היה הולך לכל מקום עם הסלים. וחוץ זה... סליחה לאה. לא, בסדר, נו. אני, זה משהו שצריך לבדוק את זה. א', הסיפור הזה של הגיוס של האחים, שהיו 5 בנים בליטה, ולא רצו לגייס את כולם, אז כל אחד לקח שם של מישהו שהיה ערירי, אז של, זה מדובר על הסבא שלך, אבא? כן, כן, על הסבא שלי. סבא שלך. שלי. אז קודם כל, הם היו 5 אחים. אלעד, הוא היה דרושקביץ. המקור שלנו זה גורדון מרגוליס. אז אני אומרת, אברהם דרושקביץ, הוא היה אחד מאלה שקיבלו את השמות. נסעו למרחקים עצומים, לקחו מצבות בנות מאות קטנים, זה שם נידח. אז נקודה למחשבה או לבדיקה, משפחת אודסה במחילה, אני חושב שצריך להגיד דרושקביץ' ולא דרושקביץ, כי אם זה שם יוגוסלבי, אז כל הסיומות שלהם זה ויץ', ברקוביץ', הרשקוביץ', פטרוביץ', אז זה לא דרושקביץ, זה לא דרושקביץ', זה מה שגילה אמרה את זה. אתה מוזמן להיות דרושקביץ'. לא אני אמרתי, זה אמא של גילה. יותר נכון זה היה דרושקוביץ'. אתה יודע מה הבא? אתה מוזמן להיות דרושקוביץ. מה אכפת לך? נבלת עכשיו דינדר. טוב, אודי, תחזיר פה את הרצינות, אודי. טוב, אני סיימתי. בדרך אגב, לדעתי, אלעד, לדעתי, דוקטור אחלה הייתה אומרת ככה, דרושקוביץ. נכון? נכון, לגמרי נכון. ככה היא הייתה אומרת. גם אמא של גילה. אני הייתה אומרת דרושקוביץ. תקשיבו, גם אמא של גילה אומרת... אמא של גילה אומרת... יואל אשתי. מישהו... יואל. יואל אשתי כתקול. טוב, אמא! אמא, אולי עכשיו נעבור אלייך. קצת סיפורים... ממה שאת זוכרת על סבא שהיה שומר בבית ספר. זאת אומרת, סבא אברהם סיפר שהוא הלך לעבוד בתורה ומלאכה עם הרב סלומון בהקמת הישיבה, ומתי הוא עזב שם והפך להיות שומר בבית ספר? לא, שם זה כבר שהוא היה מבוגר ויצא לפנסיה, אז הוא התחיל להיות שומר בבית ספר. באיזה גיל סבא נפטר? אני לדעתי היה 74, כל אחד אומר משהו אחר, אני לא יודע. 77. מה? 77.
לא יודעת מאיפה זה. הוא נולד ב-1912, הוא נפטר ב-89. אין חוכמות. אוקיי, אז 79. משקפיים זה נותן יעני, אין חד משמעית, זה עובדתית. 77, סליחה. הוא בן 77, בדיוק. בכל מקרה, אחרי זה הוא היה קודם בשטמפר, היה גן של מכביה. הוא היה שומר בגן של מכביה, וכל יום הוא היה חוזר עם סיפורים מפה ועד להודעה חדשה על הילדים שאוהבים אותו ועל ההורים ועל מכביה, ועל מה היא קנתה ומה היא עשתה ומה היא לימדה. כל היום הוא היה מדבר על זה. אחר כך הוא היה בבית ספר שיפר, וקצת בעיקר בשיפר. זהו. מה שרציתי לספר, על יד הישיבה, איפה שהוא עבד, בדיוק אתמול טיילתי עם שירה שמה, הייתה שם מסקנה שהוא הלך לסדר לה את השעון שבת כל יום שישי, והבנות שלה מאוד התרגשו מזה, אז הם הביאו לו שיחים של שושנים שהיו שתולים ליד החבלים, ושני עצים של פיקנים, שלדעתי הם עוד עומדים שם עד היום הזה. אתם זוכרים את העצים של הפיקנים והשושנים? זה הבנות של הסקנה שגרו בתל הדשים, והם הביאו לו את זה מתנה על זה שהוא כל פעם היה הולך לסדר לה את השעון שבת. אז מה, פגשת את הבנות שלהם עכשיו, או שאת יודעת הסיפור? לא, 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 זה סיפור מאז, אני לא יודעת אפילו איזה שם היה להם. לאה, אם אני אקבל את פיקנים וכל אחד שסידרתי את השעון שבת, וואה. אם אני אקבל עץ פיקנים על כל אחד שסידרתי לו את השעון שבת, חצר. אתה צריך את המאדונם אז. כן, יש לי עוד סיפור. היה גם על יד הישיבה, יש בצירלסון, בית כנסת דניאל, זה על מקום אחד שנפל, אז אבא שלו היה גם ליד הישיבה, והיה לו תרנגולות. אז כשהיינו באים אחרי האוכל להוריד את האוכל, היינו שמים בדליים, הוא היה בא לקחת את כל הדליים, אוכל התרנגולות, פעם לא קנו בחנות. כל הלחם שנשאר, כל האוכל שנשאר, הוא היה בא סוחב דליים שלמים, לתרנגולות, היינו אוספים לו את הכל. אדון מזרחי קראו לו, דניאל מזרחי. יצחק מזרחי. דניאל זה הבן שנפל. יצחק מזרחי. יצחק יכול להיות, לא זוכרת. אני יודעת רק מזרחי. כן. עוד, אם כבר הזכרת את שעון שבת, אז אני אספר שני דברים. סבא הייתה לו אחות בארצות הברית, אחר כך הם עברו לארץ. הייתה לו אחות בפילדלפיה, זאת השבע קראו לה. והיא שלחה לארץ להנה, הוא היה לנו קרר פינקו הראשון חשמלי בשכונה. כולם עוד להקרח, לא נורא כבר מקרר חשמלי. אחר כך, יותר מאוחר, היא שלחה שעון שבת, היה הקופסאות הענקיות האלה המרובעות, שעון שבת ירוק כזה. ואת זה הוא לא נתן להתקין בבית, הוא ידע להתקין, חשמלי והכל. מה יגידו את זה, בושקביץ מחבים ומדליקים אור בשבת? בשום פנים ואופן. לא שמעו על זה עוד שעון שבת בארץ. אז המשיכו עם, עם הפקק עם החוט. עם הפקק עם החוט. עד כך. פותח אותו, מחבר לו חוט, מחבר את החוט לפקק, וכשהיה מגיע הזמן, טק, היה מקבל לנו. היו זמנים. באמת אני אגיד לכם שבהתחלה שהמציאו את השעון שבת, אז לא כל הפוסקים הסכימו. הם אמרו שאנשים יחשבו, אנשים לא יודעים מה זה, ויחשבו שהם מדליקים פה את האור. ובאמת הסכימו יותר לכיוון ש... שהאור יחבא, זה כן הבינו, זאת אומרת, האור נחבא, זהו, אבל אם האור נחבא בלילה ונדלק שוב פעם ביום, זה היה נראה איזשהו פלא כזה. איך יכול להיות? זאת אומרת, ללא מגע יד אדם, אז כנראה מישהו הדליק, ולכן בהתחלה היה מאוד זהירות, והפוסקים לא כל כך אהבו את השעון שבת, אבל במציאות, ככל שזה הלך והתפשט, אז היום אין בית שלא משתמשים בשעון שבת. זה הבעיה של מריטיים, לא? הדבר הזה, כן, לא, יש חרדים שלא משתמשים בחשמל בגלל שמייצרים אותו ועובדים בשבת, אבל שעון שבת יותר יתקבל בצורה הזאת. תראו, גם היום למשל, בכניסה לבתי כנסיות, גם בחספין, גם בחן הצפון, יש מסך שרץ ומחליף תמונות, ואף אחד לא חושב שמישהו עומד מאחורה ומחליף את התמונות, וכולם יודעים שזה עובד לבד, כי היום כולם יודעים כבר... אפרופו מרית עין, אני אזכיר משהו, עבדתי עם האוטובוסים, עם טיולים, סבתא שלך, סבתא חנה, עוד זוכרת את המסעדה בטבריה, מסעדת הרצליה, עם סבתא חנה זוכרת אותה, מסעדה חרדית,
קבעתי שם עם המנהלים שאני בא עם קבוצה והכל, ואני נכנס ואני רואה בן אדם יושב, אוכל בשר וכוס קפה עם חלב לידו. קיבלתי חום, מסעדה חרדית. רצתי מהר לתוך פנימה למשגיח, אני אומר לו, מה זה? הייתכן, הוא אומר לי, לא, לא תירגע. זה אבקת מלבין פרווה, מלבין קפה פרווה. אז היה חדש בארץ, לא שמענו על זה עוד. לא היה חלב סויה או כאלה, היה מלבין פרווה. אני נבעלתי, אני בא עם קבוצה של אנשים דתיים, באים לאכול פה, יש הכשר. זה ככה מאמר מוסגר של מרית עין. אפרופו, אפרופו קפה, סבא לא אהב שעשו לו קפה, הוא אבל אהב לעשות לכולם. הוא כאילו היה סופר שבקפית יהיה אותו מספר גרגרים קבוע. לא פעם חצי כפית, שלושת רבע כפית, רבע כפית, קבוע, הוא עשה לכולם. אבל לבשל, כולם אמרו, בטח הוא מבשל לכם בבית, אף פעם הוא לא בישל, הוא רק היה רוחץ כלים. כל הזמן... אני גם לא אוהב שעושים לי, אבל. רגע, סליחה שאני מתערב. אני רוצה לשאול שאלה, א', לגבי ה... יש לי איזה טראומה קטנה לגבי הדגים. זאת אומרת, הייתי מקורב לצלחת של סבא, עם הנושא של הדגים. ואת העיניים של הדגים הם הסתכלו אליי, רבותיי, מאז. אבל באמת אני רציתי לשאול לגבי הנושא הזה של הסיגריות. נכון? סבא היה מעשן סיגריה בשבוע, משהו כזה. ואתה יודע מתי? כשהיה שומע חזנות, אני מפסת עם התרמדיסטו. כל יום רביעי, בערב, בסדר? לא שומע. כשהיה שומע חזנות. אתה יודע שאנחנו שוברים כל מיני נרטיבים וסיפורים. מה שהוא סיפור, הוא נרטיב, תשאירו אותו ככה. לא צריך לשבור אותו. אפרופו, כל מיני פטנטים, למי שהיה יבלות בידיים, סבא היה לו זכוכית מגדלת, היינו יושבים על המדרגות, היינו יושבים ככה והוא היה עומד עם הזכוכית מגדלת, יושב, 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 פתאום היה יוצא מהיבלת, עשן מהיבלת, הלכה יבלת. רואים שסבא בא מפולין. כן, שמה... אני יודע. אני יודע. ומשם התואר רפואה של אבא שלי. לא רק שלא אופניים היה עבור, למה תקשיב? נכון. מה שלא תדעי לו בתיק. מספריים, חוץ, מה שאת לא רוצה. האמת היא שגם אני בתיק שלי, אפשר למצוא חצי בית בתיק. אומרים לי, מה יש לך בתיק? כפית חד פעמית, מספריים, מגבונים, חוט, הכל יש שם. לא שאת הולכת בלי תיק בכלל, או שתיק עמוס. ככה זה עובד, נכון. הנה, איפה מאיר? אמא או סבא אברהם. כן, הוא גדול ו... אה, אבל הכל... הוא עוד מעט מצטרף, דיברתי איתו, רגע, לא ילחץ. אני חושב שהכל בסדר, בסדר. טוב, אז דיברנו על התקופה שסבא היה טבח בישיבת תורה ומלאכה, ועל התקופה שסבא היה שומר. עכשיו אולי קצת סיפורים על סבא הגבאי. סבא היה גבאי בבית הכנסת בית מאיר. הזכרתי בסיפור אחד, היה בישיבה, היו עושים כבד קצוץ. ופעם באה אישה אחת וביקשה לדבר עם סבא, אמרה לו, אתה חייב לתת לי את המתכון, איך עושים את הכבד הקצוץ? כי הילד לא מוכן לאכול את מה שאני מכינה. זה, רק... זה לא היה כבד. רק את הכבד של הישיבה. הוא אומר, איך אני אגיד לה ששמים שם הרבה לחם טחון? זה היה לחם קצוץ, לא, לא סוכר. לא. סוכר. היה גם כבד, היה גם כבד, אבל היה שם מלך. הוא אומר, מה אני אגיד לה? והילד לא היה מוכן לאכול את הכבד שיש להם, אמרת לו, אני עושה כבד נקי. לא היה מוכן לאכול, רק את הכבד מהישיבה. אפילו הרב מוישה סלמון, שהחליף את הרב דוידסון, זה הבן שלו, שהיה ראש שיבה, אחר כך היה בא כל שבת לקחת כבד קצוץ, הביתה, לאכול בבית אצלם, היה לוקח כמות. נכון. אפשר שיספרו מההתחלה, מאז שהוא נולד, מה הוא עשה. זה אנחנו לא יודעים. מה שאתם חיים. אני יודע רק שהוא לא אהב לאכול כל מה שלא היה לו מליטה או לא אכל בארץ. שום ירק הוא לא אכל, נכון, לאה? לא קישואים, לא חצילים, לא גבול תפוחי אדמה ושומן. הוא היה אוהב את הבשר, את השומן של הבשר שעושים במחבת. גריבנס. מרגרינה היה מורח את זה על המצה, גריבנס כאלה, את זה הוא היה אוהב לאכול, וחמיצה. היו מבשלים את הסלט. בורש, בדיוק. עם מצה בפנים, וביצה קשה מאוחה. גם היא אוהבת את זה, נכון?
לזה שסבא, הבת שלי היום מאוד אוהבת לשתות שמלץ. אם יש שמלץ בסביבה, היא מסוגלת לרוקן את כל מה שיש. גם צלעות של כבש. נכון, עם השמלץ שנוזל מהם, הכל טוב. הבנתי כבר מה זה שמלץ, ניסיתי לשאול מה זה. שומן, שומן. שמלץ זה שומן. שמטפטף מהברווזים והאווזים כשצולים אותם. טוב, לבישמן חדים זכרונות. רגע, אז דיברנו על תקופת הגבאות בבית הכנסת. יש שם סיפורים, אני בטוח שיש. אחד הסיפורים הפחות נעימים, אני יכול להגיד שסבא באחת השנים קיבל התקפת אפנדיציט, ואז לא ידעו, פתאום הוא לא אוכל, לא שותה, לא כלום, הוא נהיה שקוף כמו, אני לא יודע, אבל אדם מאוד בריא הוא היה, מאוד מאוד בריא בלשון המעטה. הוא נהיה שקוף. והוא לא אומר כלום, הוא הולך בשקט, והוא עומד גבי למעלה בבית כנסת והכל. כשהגענו לבית חולים, כשזה כבר התפוצץ, והגענו לבית חולים, הרופא אמר שאם היינו מאחרים ב-20 דקות, אז לא היה מה לעשות. היה ניתוח של 7.5 שעות במקום ניתוח יותר קצר. אני לא יכול לשכוח את זה. הוא עמד למעלה בתור גבי עם כאבי בטן, עם פנדסית, עם כל הצרות שהיה בפנים, אני לא רוצה להגיד מה היה. לא להאמין איזה מסירות נפש הייתה לו לזה. אפרופו גבי, בדיוק אמרתי לרינה, שהוא היה מספר תמיד שהגבי צועק יעלה ויבוא, אז השני היה אומר לא יעלה ולא יבוא. זה תמיד היה סיפור שהיה מספר לנו. נגיד שני אנשים. הוא היה אומר יעלה ויבוא, לא יעלה ולא יבוא. טוב, ספרו אתם, הלאה. טוב, אפשר שניים? שומעים? מי זוכר מה? יואל, אתה רוצה לספר משהו? אני רוצה לספר, אפשר לשמוע, אתם שומעים? כן. עכשיו כן, כן. הקו שלך היה קצת קטוע מקודם. טוב. בתור נער, הכיפה שלי לא, גם היום היא הצידה קצת, אבל היא הייתה ככה, ממש ככה פה. וסבא היה מצד שמאל של הבימה, ואנחנו היינו מצד ימין. כשהייתי עולה להתפלל כחזן, סבא תמיד היה הולך לבדוק שיש לי כיפה בצד, כי הוא לא היה רואה אותה מהצד שלו. לא זוכרת את זה, אתם לא? כן. לא זוכרת, אני זוכרת. תרחל הייתה רואה מלמעלה. אבל זה לא היה זה. זה סיפור אחד, סיפור שני, שכולם היו חוזרים עם החבר'ה מבית הכנסת בערב שבת, דרך רחוב מילר, אני זכיתי ללוות את סבא דרך בית הספר, הוא התעקש לחזור משם למרות שהיה חשוך, אבל זה היה יותר קצר, אז כאילו פספסתי את הקטע של החבר'ה, אבל הייתי הולך עם סבא עד הבית, ומשם הייתי חותר חזרה לרחוב מילר לפגוש את החבר'ה. הוא הוריש לנו לקצר את הדרך כמה שפחות ללכת, עד היום הזה. הוא היה אומר שבחזרה עם בית הכנסת אין שכר פציעות. זה היה חזרה. אבל הוא גם היה הולך בהלוך לשם. אני כבר שואל. טוב, חבר'ה, אני מציע שנעבור למצגת קצת. מה אתם אומרים? כן, כן, אנחנו מיד מעלים את המצגת. מה שאני מבקש, שכולם יחברו את המיקרופונים, חוץ מסבא אברהם וסבתא לאה, ושהם יראו תמונות, המצגת, היועצי תקשורת שלנו אמרו בכוונה שהיא בלי מוזיקה, ואם יש להם להגיד משהו, אז הם יזכירו לנו תוך כדי על מה התמונה מדברת. אתם רואים את המצגת? יש מוזיקה. אין מוזיקה, סבא אברהם וסבתא לאה מוזמנים לדבר. תוך כדי. טוב, אנחנו יכולים לדבר. אנחנו מתחילים. נראה לי בחתונה של... זה תמונה שלהם שהם התארסו. זה אברמיק. כן, זה אברמיק, נכון. גם זה. אני אמרתי שהם... וואי, בואי נעשירה, הדר דומה לאברמיק. בת לאה. אני חושבת שהם היו נראים כמו שחקני... הנה הוא פה בצבא. בבר מצווה. זה בבר מצווה, בדיוק היום. אתמול הייתי במוסד עלייה והראיתי לשירה איפה היה בר מצווה שלך. זה, יש לנו עד היום הזה את עצמות האלה.
מה אתם אומרים, מתאים לי לעשן? זה רץ מהר מדי, לא מספיקה. זה חתונה שלנו. אמא שלי. ג'ימה, כל אחד דחפת את הידיים. כי מה עוד? עוז, מה אתה נוגע? לא נורא, לא נורא, בואו. רגע, רגע, תחזיר אחורה. רגע, אנחנו מחזירים. עכשיו, מדי שתגידו לי לעצור, אני אעצור. לא, בכל תמונה אני יכולה להגיד לך 2.5 מילים. הנה, עצרתי. כל התחפושות שתראו כאן, הכל הכל סבתא תפרה, הכל. היה לה חתיכת פרווה, היא עשתה מזה כובע, היה לה איזה חלוק ישן, יצרה אותו לחלוק של חסיד. אז מי זה לחופה שם חסיד? עד היום יש לי את זה כאן. מי זה בתמונה, אימא? מי זה התינוק? התינוק זה אחד הילדים של סבתא טיפלה בו, זה רוני קראו לה נראה לי. רוני. כמעט בטוח. רוני ממשיך. אוקיי. טוב, זה עוד. אני אומרת שהם היו נראים כמו שחקני קולנוע של פעם. אפשר להעביר. אני רק רוצה להגיד לכם שאלה דומה לסבא מאיר, שתי טיפות מים. סבתא בדיח היא פה בת 39, רק להזכירכם. 39. וואו, מיס עולם, תאמינו לי. גם בגובה, גם ביופי, או? או, או. מה התמונה הזאת יצאה? מי ערך את החופה? מי הרב שערך את החופה פה? זה אבא. זה יואל קרויו שם אבא שלו. נכון, הוא היה הבעל של דודה שבע. הבעל של... זאת אומרת, הוא היה הבעל של אחות של סבתא, של סבא מאיר. כן, ויואל קרויו שם אבא שלו. אבא, אתה עם המשקפה שמש? הזמנתי מהחתונה? מה? אתה עם המשקפה שמש והזמנתי מהחתונה? כן. אני לא הצלחתי להבין עם מי סבא רוקד כאן. הוא טוב האחותו בטח. ריקודים מעורבים. קשה לי להאמין ש... אבל כן, הם היו חרדיות, אבל אין לי מושג מי. אני לא מבינה, תמיד קראו לי שמנה ותראו איזה רזה הייתי. תמיד קראו לי שמנה. לא ברור לי למה. ועד היום אני מצטערת שמסרתי את השמלה הזאת. זה אחרי מלחמת יום כיפור. כן. נכון. רגע, מה זה התמונה? פה לדעת, שירה יושבת בין סבא וסבתא. דביר פה עם האופנוע הזה. הדס עצמו עם הסוודר אדום לבן. ושתיים באמצע אני לא זוכרת. אולי אחת של אפל ואחת אני לא יודעת. כן, זה של אפל. לא, לדעתי. זאת של אפל, לדעתי. זאת הדס? נראה לי שזאת מזלית. זאת הדס? אני כמעט בטוחה ש... אולי לא, אולי זה... לא יעזור, לא היה כזה בגד, אני מבוחרת. נכון, נכון, יעל שזה... עכשיו, אחרי שאמרתי את זה, נפל לי הסימון. מי זאת? אני לא זוכרת מי השתיים שהיו כאן. מי זאת? לא, זה... מי זאת בשמאל? לא הבנתי. זאת לא עדה. הכי שמאלית עם הסוודר האדום, ברור שזאת אני. לא. מה לא? זה בגד. לא, את עם הסוודר... זה יעל של דליה נבון. לא, יפה כמוני. טוב, אנחנו ממשיכים. אבל תראו את הטלטלים של דביר. כמה שילמנו על זה במספרה. או. זה בחינה שלנו. בחינה. תראו את לאה. כן, את רואה איזה רזה וקראו לי שמנה. מה זה, ביום העצמאות? כן, בטיולים של רפי. נראה לי זה היה במדרשייה, בפרדס חנה. סבא תמיד היה הולך עם מגבעת, נכון? תמיד הלך עם מגבעת. תכף תראו תמונה, גם עם גופיה הוא הקפיד ללכת עם מגבעת. איפה תמונה עם ברלת אני אתרדר? איפה התמונה הזאת? מי מזהה? זה נראה גן חיות. גן החיות בפתח תקווה. גן החיות בפתח תקווה, כן, ברור. לא, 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 גן החיות התנ"כי בירושלים לדעתי. אולי לא, לא יודעת. לא, לא תנ"כי, לא היה. חנה. לילך אני רואה פה, את דביר אני רואה פה. לא יודעת מי עוד. לילך. לילך...
זאת לילך. נכון, והיא מחזיקה את דביר. זה לא סבתא חנה. אני כמעט בטוח של סבתא חנה. לא, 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 זה לא סבתא חנה. מה פתאום? לא, לא. או שזה בתקופה שהוא היה שומר עם אחד הבתי ספר. לא, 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 לא. אולי אני זה הדילך. מה פתאום? טוב, יאללה, בואו נמשיך. כן, כן, זה סבתא חנה. אני אומרת לכם לא, זה. טוב, זה ראינו כבר. רגע. לא. אל תגיד לי. רגע, בוא נשאל את סבתא חנה. סבתא חנה, זו את? טוב, לא משנה עכשיו. מי זה, אמא? סבתא. איפה סבתא חנה פה? לא, אני פה באמצע. איפה סבתא חנה? אני רואה אותה. באגן חיות, עם סבא מאה. אה, כן, כן. אני זוכרת את הפנים. סבתא חנה אומרת שזוהי. כן, זה אני. לאה, מי אלה שתי אלה מהצדדים? אני לא זוכרת, אני חושבת שזה היה בבר מצווה שלך. שיזמינו מהעבודה של אבא. אבל דבר מצווה שלו, לא הייתם כזה כובע. אני חושבת שכן. אולי זה בבת מצווה שלך. זה כובע של הפדיון. טוב, תכף נראה. אולי זה בבר מצווה של אבי, היא לא קרה, היא לא הייתה עם כובעות הזה. זאת, כאן אני גם הסתכלתי היום, זאת סבתא שלי, אמא שלי, אמא שלי. היא מחזיקה אמא שלי את יריב, אני על ידה, אבא שלי, זה לדעתי הבן של אסתר גרינברג. כן, אברמי. אברמי, וזאתי כאן בצד, אני חושבת שזה מהאורחים האלה שהיו מדרום אפריקה. מדרום אפריקה. הקרובים האלה היום. בדרום אפריקה. נותק הקשר, אני לא יודעת. היו כותבים מכתבים, היה קשר, נגמרו המכתבים, נגמר הקשר. אני קיבלתי מהם מפה לחלות החתונה, וקיבלנו כסף בשדה רנדים. חשבנו שזה דולר. זאתי שעומדת על יד אמא שלי? כן. לא זוכרת, ואני גם לא זוכרת את הסיטואציה שהאברמי של אסתר גרינברג היה פה לבד. זאת הייתה המרפסת שלנו אחרי שכבר בנו, אחרי... זה היה בצד, ליד היד ששק. הנה, את רואה עליה, זה לא עבר מצווה. למה? מי היה לסבתא? פה אני רואה שסבא הלך בלי הכובע. נכון. אבל על יד סבא עומד אבא של זלמן. כן, דוקטור יוסף גרימל. מה פתאום? דוקטור יוסף גרימליס. זאתי קרמל. לא, זאתי אסתר גרינברג על יד אבא שלי. ואבא של זלמן ואימא של זלמן. ואברמיק ואני. הם היו באים הרבה לבקר בארץ. זאת אסתר גרינברג, אבל זאת... ריאה. כן, פעם, שהיינו צעירים, רינה. טוב, אני ממשיך. הנה הגפייה הטיפוסית. אודי לזה אתה על הידיים של סבא. כן? כן. מי פה? שירלה. שירלה ודביר. זה עוד תומני. כן, וזו שמחה שכל כך אהבת. ראית שזה תמונה שלך, שמת פעמיים, אה? זאת הדס. הנה, הדס את בעידן של סבתא. רגע, רגע, נראה מי יודע איפה התמונה הזאת צולמה. גם כן, באחד העצמאות, באיזשהו מקום, בטח אחד העצמאות. כן, כן, כל יום העצמאות... הנה, הדס בעידן של סבתא, זאת הדס. הנה, הדס, תכירו לי. בואנה, היא ממש דומה ככה לטליה בזווית הזאת עכשיו. לא, היא דומה לתמר. בתמונה הזאת היא דומה ליעל, סליחה. יעל, יעל. לא חדש שיעל דומה לי. במצווה של יואל. נו, נדיעה כבר את המרגלי. איך התמונה הזאת אצלך ולא אצלי? לא, אני לא אלך אותה. יואל שלך אותה. אני, אין לי את התמונה הזאת. אני לא זוכרת באיזה אירוע זה היה. מנחם פרצוביש. פרצוביש. זה באמת עם הכובע, אתה רואה? אבל אני חושב שלך, זה כן. אני נראה פה כמו מאיר, אברמיק נראה כמו מאיר, בדיוק. מאיר נראה כמו אברמיק. לגמרי. זה בבר מצווה של אלעד.
זה אפשר להגיד בכל מיני מקומות, זה הבגד של סבתא. הנה יואל ואלעד. נכון. אלעד, מתאים לך להשמין קצת ולגדל שיער. או. איציק אמיר. היי, שאבי סיים קורס קצינים של... בוא'נה, האף של סבא נראה פה עוצר טרמפי, מה זה? זה איציק אמיר. כן, כן. הנה ליטח, שירה ואודי. לא מזהה מי זה כאן. למה אותי לא רואים בתמונות? לאה, אני אגיד לך משהו, אחר כך אני אגיד לך משהו לגבי האף. אודי עוד לא נולד אותה. לאה. אחר כך אני אגיד לך משהו אחר כך לגבי האף עוצר טרמפי, רגע. נו. עוד מעט, עוד מעט, תסיימו את הסגל. זה עשינו פעם קייטנה בחצר, ועשינו להם כובעים, כולם היו כאילו כמו אינדיאנים כאלה. שמו להם כפפה על הראש. לא, לא. זה אלעד ויואל. רגע, זאת לילך. תראו איך תמר דומה לה. לאה, יש משפט שאומר, כשאני הייתי קטן, לא היה אכפת לי איך אני מתלבש. כשגדלתי וראיתי את התמונות, הבנתי שגם להורים שלי לא היה אכפת. הנה האופניים ההיסטוריים. היפולוגיות. כן. עם השרשרת עליהם, היה לו מפתח בכיס. זה לילך ואודי. שמתי את התמונה הזאת בגלל העטבים במכנסיים, שהוא היה שם תמיד את העטבים במכנסיים שלא התחשבו לו בפדלים. צדקת, צדקת. רואים פה את העטבים. אופה, שימו לב איפה זה אלעד. זה נראה לי איפה שהיינו שנה שעברה, נכון? בדיוק. אני גם טעיתי כשהסתכלתי מקודם בתמונות. אנדרטת מגילת האש. יפה מאוד. עוד מעט זה נגמר. זאת הדס בתמונה. הדס? כן. רואים. זהו. טוב, אז מה שבטוח שהענף של אלעד הכי הרבה דומה לסבא מאיר. אלעד. אתה והילדים שלך הכי הרבה דומים לסבא מאיר. מה את אומרת, לאה? אתה והילדים שלך הכי הרבה דומים לסבא מאיר. כן, אני בדיוק רציתי לשתף אתכם באיזה תמונה. תיאבון כבר. קשורה לגבי האף עוצר טרמפים. אני מקווה שזה בלי איזה כובע מצחיק, אלעד. באמת, אתם הקדמתם לנו את ה... אני מחפש אותה רגע. גילה, איפה התמונה הזאת? מה? אתם רואים? לא יודע למה, יש לי דז'ה וו שכבר ראינו את התמונה הזאת. ואף, ואף, אתה מעלה את זה כל הזמן. לגבי האף עוצר את הטרמפים. אלעד, שימו את זה ביחד, נראה רגע את התמונה ההיא. העתק הדבק. תביאו את זה רגע ביחד. איפה התמונה ההיא? אלעד? אי אפשר לעשות את זה בפסקת, אמא, זה שני דברים שונים. זה ואשלח לכם. גם לזום יש מגבלות. לא, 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 זה כבר עולה כסף מעכשיו. נגיד המחקה לי אותה. עוד מעט מאיר יעשה לנו אקוס פוקוס. טוב, אז אם יש לעוד מישהו משהו להוסיף... מה, רגע, כולכם אוכלים, בואו נדליק את המדורה, נתחיל לאכול ביחד. מה זה פה? כיבודים, איפה? אנחנו אחרי. אבל לא לפני כינוי. אבל אני לא אוכל לשתף אתכם מה אכלתי, יהיו פה כמה כאלה שבשבילם זה יהיה גוואלד. לפני כינוי. את צוחקת על השומנים של מישהו אחר. לא, אכלנו סוג מזון שאי אפשר לשתות אחריו קפה. בשר. כמו סטייק. טוב, יש לעוד מישהו להוסיף לנו איזשהו סיפור או זיכרון? נראה לי שראות רוצה להגיד משהו. אני יכולה לספר לכם שהיינו צריכים... ראות, אנחנו לא שומעים, ראות, מה את אומרת? הנה, הנה, דביר, תהיה בשנייה, תן לי... לא, אין לי מה לעשות. אני זוכרת שתכננו לעשות לדביר מלאקה. דביר! אליך אני מדברת. אני שומע! נכננו לעשות לו חלק בטבריה, בקבר של רבי עקיבא,
וארגנו את כל החבר'ה שייסו איתנו לטבריה, עם אוכל לרדת לכינרת אחר כך וכו' וכו'. וירדנו בבוקר לסבא וסבתא, וסבא לא הרגיש טוב, ולא אין לי כלום, אין לי כלום, אין לי כלום. בסוף הוא הסכים שמנדי ייקח אותו לבית חולים, ומנדי לקח אותו וחזר הביתה, והמשכנו להתארגן, ולפני שנסענו, אז הבאנו לסבתא קפה וסנדוויצ'ים שיהיה לה לאכול, הוא אמר איזה כפותי שכנעו לאכול בשר. והלכנו, והגענו לטבריה, וסבתא חנה עמדה בקומה השנייה למעלה וצעקה, רינה התקשרה שתחזרו מיד הביתה. קודם כל אני קיבלתי טלפון ב-5 מאמא שלך. כן, בסדר, אנחנו לא היה טלפונים אז. רינה התקשרה שתחזרו מיד, אז הלכנו לקבר, ולא העליתי את התמונות האלה היום, ורואים את סבא שמעון גוזר לו איזה טלטל, וחזרנו הביתה, והחבר'ה ירדו לכנרת לעשות חפלה בלעדינו, ונראה לי שהרבה זמן אחרי, בגלל זה, את מאיר כבר לא סיפרתי, הוא היה עד גיל 5, נראה לי. לא היה לי אומץ כבר ללכת לספר, לעשות חלקה. אפרופו, או, או, קבלו. למי שרצה. המוטיב החוזר של האף, אם תשימו את כל המשפחה שלנו, תראו את האף. בוא נראה תימא. אין אף כזה. לי יש קצת כשאני צריך. אין אף כזה. לא, נשמה. את לא מתקרבת לקרסוליו של האף הארוך. האף שלך כזה סולד וקטן. אבל היה כזה תמונה יותר מזעזעת. לא, אבל היה כזה תמונה יותר מזעזעת. לא נכון. היה אחרת. רגע, עוד מעט תקבלו עוד אחד יותר יפה. אה, הקלטת את הכל? יש לך את הכל כבר? אחד שממש האף עצר טרמפי. לילך, מה יש לך? אני בדיוק באה להגיד גם כן משהו, סתם אני זוכרת, כאילו עם האופניים והסל, אז גם אני זוכרת שסבא הולך עם סל ריק וחוזר עם סל מלא, וגומיות שהוא היה מוצא והיה להם תלוי שם במטבח. חבלים. יאללה, זה חבלים, חולצות ישנות, שהם היו אחר כך מוצאים את הכפתורים, וסבתא הייתה משחילה סטים של כפתורים מחולצות שיהיה לה לקרוא. ועד היום הכפתורים אצלי. אז זה אני זוכרת, וזוכרת שסבתא הייתה באה לבית ספר ומביאה לו כוס מיץ תפוזים, שהוא היה שומר בנר הציון, היא הייתה בצלצול, בהפסקה, אני יודעת מתי הולכת ומביאה לו כוס מיץ תפוזים, סחוט טרי. תגלו את מאיר. הנה מאיר הצטרף. ברוך הבא. כן, אז אולי לא דיברנו באמת על על האספנות של סבא, או ספנות של סבא. מאיר הייתה בלי אוכל. בטח זוכר. מי זוכר? מאיר, הוא שכר מידי. בטח זוכר את סבא. מאיר, אין כניסה בלי אוכל. קראו לאבא של סבא, איך קראו לסבא של סבא, איך קראו לסבא אבא של סבא, נראה אתכם זוכרים. סבא. ארבעים שיעורי בית. היה משהו עם שרגה. קלת אותנו, יודעים. אפרופו הספנות, הספנות הזאת הגיעה ממקור שפעם לא היה כסף לקנות. ולנו לא היה חסר כלום, הכל הוא תיקן עם כל החוטים שהוא מצא, עם כל זה. אפילו דביר, דביר אחרי שסבא נפטר, לקח את כל החתיכות חוטים שלו, חיבר אותם, עשה לנו חוט לסוכה, וסבתא אמרה לו, לא להכניס את זה לחשמל, ואני אמרתי לו, לך אלינו לבית, היה לנו כזה... חט. אמרתי לו, לך תבדוק את זה, נו, אם זה בסדר, אני לא יודעת מאיפה היה לי אומץ לזה, אם זה בסדר, תחזור לתלות את זה בסוכה. החוט היה מחובר מחתיכות חתיכות של חוטים, כבר אז הוא ידע לחבר אותם. אבל אני לא זוכר את דביר, באיזה שאלה, בין כמה... היום זה לא תקני. נכון, אבל בין כמה היית אז? בן 3. לא. בן 3 כסבא נפטר. לא, בחוטי החשמל. שפה אותו לך לחבר את החשמל. נבדוק מה קורה. בן כמה היית כשחיברת את החוטי חשמל האלה? לא זוכר. אולי 8, 9, לא יותר מזה. עדת. מה זה לא חושב? ימשו? ירון, יש את תוכן? יש לי אורחים ואני מתחשבת בהם. היי, מי עכשיו?
אישו, אתה שלי מטרה. ימנו את האוכל ואנחנו שומרים על הכללים פה בבית. לא הבנתי, עדה קצת מכניסה אנשים הביתה? עכשיו, ככה? אני לא בא אליי שיותר. טוב, אני... רציתי לסיים את הערב הזה ב... רגע, אודי. כן, לא, פשוט זה מתחיל לגלוש ומתחיל להתארך, לא כולם... סבתא חנה רצתה לספר סיפור. אז נסיים בסיפור של סבתא חנה. אודי, כן. שאל שאלה, למה את לא יודעים תשובות? למה? יש הרבה סיפורים. אני אצפה לכם... סיפור אחד. הלו, אתם שומעים אותי? כן, אנחנו שומעים, סבתא. סיפרה סבתא לאה שהוא היה הולך כל יום שישי לעשות את השעון, אבל היה מביא איתו זר פרחים שהסקנה הייתה נותנת לו, זה היה בשבילו משהו. נכון. את זוכרת את הזר פרחים? הייתי אומרת לו, מאיר, מאיפה הבאת את הזר הזה? הוא אומר, כל שבת היא כותפת לי פרחים. כל שבת היא כותפת לי פרחים. היה מלווה אותנו לתחנה, אז היה צריך לקחת את, את האופניים, שם את המזוודה על האופניים, והוא היה הולך ברגל. זה היה בשבילו כיף. עוד דבר? יאללה. רגע, מאיר, לא היית לנו תשובה, מאיר, אז איך קראו לסבא רבא? של מי? לא, מאיר דרושקביץ שאל אותנו שאלה. אמא, את לא זוכרת איך קראו לסל ברבא שלך? לא. אמא, תספרי את על איך שהוא היה בא לגן להביא לך את התינוק. שדביר היה קטן ורק הנקתי אותו, הוא היה בזמן שדביר היה מתחיל לפקוט, אמא סבתא הייתה שם אותו בעגלה, הוא היה הולך לגן שלי, היה מחכה עד שנגמור להניק אותו ולוקח אותו בחזרה הביתה. ככה שרדנו הרבה זמן. הוא רע? הוא לא עבד, היה מביא לי אותו, הייתי מניקה והיה הולך בחזרה. טוב. מאיר לא עונה לנו תשובה. מאיר, מה התשובה? איזה תשובה? איך קראו לסבא רבא? תוריד לו את האשטק, יואל. טוב, הוא תוך כדי נהיגה, אז נראה לי שנחסוך את ה... אני חייב להגיד לכם משהו. נו. שלא יתאמץ, לא ידע. אין בעיה. אין מתנות חינם. אני התאמצתי וחפרתי ואתם ככה תשאלו, אני אענה? מה קרה? מי מת? סבא, סבא רבא, אבא של סבא רבא, סבא של סבא רבא, כולם מתו. אני אספר לכם, אני אספר לכם עוד משהו יפה. אתם רוצים לשמוע? כן. כשבאנו פעם ראשונה להכיר את ההורים, את סבתא רחל ואת סבתא מאיר, זה היה פסח. אז באנו, והייתה סבתא, האימא של האימא, סבתא רבא, אז מנדי, אני ואימא שלי זוכנת לך הייתה חיה, אז היא הייתה אצל אחותי, לקחנו אותה, ואנחנו באנו פה. אני נכנס, שימו זוכנות לך נכנס, ומנדי נכנס, ודובי נכנס, וכולם נכנסו, וסבתא רחל הייתה במטבח, אז סבתא חיה, כן, קראו לה סבתא חיה, נכון? כן. כן. היא הלכה ואמרה לסבתא רחל, בואי, בואי, האבא בא, האחים באו, האחות באה, אבל איפה האמא? האמא עוד לא באה. הבנתם? כן, הבנו שהיית צעירה ויפה. טובה, כמה הייתי שהוא התחתן? בת 40 נהייתי כמו סבתא. וכשהוא היה בא לטבריה, הוא מאוד היה אוהב להיות אצלנו. היה בא תמיד
בפסח, בחגים, היה הרבה, וגם אחותי זכרונה לברכה, היינו נוסעים ביחד. היה כיף, כיף. שיהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, ושיהיה מלאך, ושיהיה מליץ טוב על כל המשפחה ועל כל עם ישראל. אמן. אמן ואמן. טוב, אז אנחנו ניפגש מחר, מי שרוצה שיישאר, אנחנו ניפגש מחר ב-4 בבית העלמין, מי שיכול להגיע. בבקשה שכל מי שמגיע שיכתוב עכשיו, גם אם הוא כתב מקודם, שיכתוב עכשיו בקבוצה כדי שנדע שיש מניין, ואם לא, אנחנו נתארגן על מניין. ו... אז מי שמגיע בטוח, גם אם זה 99%, תעדכנו, מי שמתכנן לבוא, כדי שנדע שיש מניין. ותודה לטליה שעשתה את המצגת. וגם תשלחו את המצגת בוואטסאפ שיהיה לנו. כן. תשלחו את המצגת לטובות משלוח. בסדר גמור, יישלח. יישר כוח לכולם, לילה טוב. גם נשלח את התמונות לא במצגת, ו... לא, אלעד, לא בקבוצה פה, בוואטסאפ שאני אלעד לשום. לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה. תודה רבה. חג שמח. לילה טוב. מחר בבקשה כולם לבוא עם מסכות ולשמור על מרחק 2 מטר. בכל הבא. מה עושה הכפתור הזה? מה עושה הכפתור הזה? אתם יודעים, בשבת שנשארנו פעם, אתם שומעים אותי? אתם שומעים אותי? באנו באיזה שבת, יוסי היה בן 6, ודובי היה בגיל... עוד היה צריך, לא היה, היה לפני הבר מצווה. העיקר, שהלכנו הביתה בשבת, דובלה, הילדים שלי היו אוהבים מאוד להגיד ענים סמירות בשבת. דובי אמר פה ענים סמירות, השתגעו כולם. בבוקר הוא הלך וקנה לו שקית מלאה עם המתקים והביא לדובי, כמה שהוא נהנה על מה שדובי אמר. זה היה... הוא הלך והביא, הוא לא שמע עוד ענים זמירות כזה. תרקויח. נתראות לכולם. דביר, עשית צילום מסך? אברמיק, תרגיש טוב. לא, לא עשיתי. זה מוקלט. טוב, לא צריך. יאללה. רעות, טוב לראות אותך. זה היה מוגר. תודה לכולכם על השיתוף. לא, לא. זה היה לי שהחברים דחוק עליהם. יאללה, להתראות, לילה טוב. היי, לילה טוב לכולם. לילה טוב, תודה רבה, היה ממש כיף. היי.